הביקורת רק בשיחות סגורות. אני אומר לך, ביבי, בפורום הכי מצומצם, באמת שגם לא אמור לצאת החוצה. יש לנו הרגשה שכולם מדברים איתנו כשהם מחוץ לתפקיד, שמגיעים לתפקיד, נופל עליהם איזה קטר כזה שממסמר אותם לאיזו התנהגות שונה. הוא רוצים למשוך אותו, שהוא ידבר. יש איזה כאן, יש איזה כל מה ההבדל, מה ערפאת רוצה? הוא רוצה התנחלות אחת גדולה, קודם לתל אביב. מבחינתם, זה שהם רוצים אותנו בים, כן, אבל בים, קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכינות, שהמחיר יהיה כבד לצלוח. כרגע המחיר לא כבד לצלוח. התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. נביא אותם לפחד שהכל מתמוטט. זה מה שנביא אותם רגע, אבל אז שוב פעם העולם יגיד מה אתם קורשים. אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. יש שם נניח שאומרים משהו. אז אמרו, 80% מהאמריקאים תומכים בנו. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת ואנחנו אומרים מה נעשה עם ה... לא פחדתי להתאמת שם, לא פחדתי להתאמת עם קלינטון, לא פחדתי להתאמת עם אובמה. מה היו הסכמי אוסלו? הסכמי אוסלו שהכנסת חתמה עליהם, שאלו אותי לפני הבחירות עד קיים, אוקיי, בתנאי כפוף להדדיות וצמצום הנסיבות. אבל איך אתה מצמצם את הנסיבות? אני אתן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת לקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. אף אחד לא... לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה, מי יגדיר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים? קיבלתי מכתב מקריסטופר, אליי ולערפאת, באותה לשון. אומר שישראל בלבד היא זו שתגדיר מה הם את מיקום האתרים הצבאיים האלה ואת גודלם. עכשיו, הם לא רצו לתת את המכתב הזה, אז לא נתתי את הסכם חשיבת הממשלה. אמרתי, אני לא חושב. רק כשהגיע המכתב, תוך כדי הישיבה, אליי ואל ערפאת, חתמתי על הסכם, והשררתי, על החתימות. למה זה חשוב? כי באותו הרגע עצרתי בעצם את הסכם אוסלו. עדיף לתת 2% מאשר לתת 100%. וזו הברירה שעומדת כאן כרגע. אתה נתת 2%, ובזה עצרת את הנסיגה הזאת במקום 100%. החוכמה היא לא להיות שם ולהישבר. החוכמה היא להיות שם ולשלם מחיר מזערי. כראש ממשלה.